ברק גדעון בע"מ הינה חברה משפחתית והיא החברה הוותיקה והמובילה בישראל למתן שירותי ניקיון והחזקה. ברק גדעון מספקת שירותי ניקיון והחזקה לעסקים ומוסדות כבר למעלה מ-30 שנה. לחברתנו כ1,000 עובדים הפרוסים בכל רחבי הארץ והנתמכים על ידי מערכת ניהול ובקרה מתקדמות. אנו בברק גדעון שמים דגש על שירות ללקוח ואיכות העבודה. כשמדובר בניקיון זה רק ברק גדעון.